מתעוררת אל תוך האנטישמיות חדשה, או צריך לדייק, מפנימה אנטישמיות שכבר קיימת, אנטישמיות מוסלמית של מהגרים חדשים, הפגנות באירופה, הרבה מאוד מקרים לאחרונה של תקריות אנטישמיות. שלום לדוקטור עמנואל נבון, מכון ירושלים למחקרים אסטרטגיים. אז אתה מגיע מצרפת, צרפת רק בחודשיים האחרונים, שני קורבנות יהודים של התעללות קשה, ויש תפוח, מה שהתפוז המכני כלפי ניצולת שואה ועוד אדם, גם ראינו את הסרטון מגרמניה, אנחנו שומעים יותר ויותר תקריות. אנגלה מרקל מזכירה את זה, מדברת, זאת אנטישמיות מוסלמית. זהו, התעוררו, הכירו בזה? אז זה לקח להם זמן להודות בקיום התופעה הזאת. לפני כמעט שנתיים, היסטוריון צרפתי יהודי נתבע על ידי הארגון הכביכול אנטי-גזענות בצרפת, הליקחה, פייר בן סוסון קוראים לו, על כך שהוא דיבר על אנטישמיות מוסלמית. הוא נתבע על הביטוי הזה. בסוף הוא זוכה בבית משפט, אבל אני רק אומר שלהשלים עם העובדה שיש אנטישמיות מוסלמית, זה דבר שמאוד קשה להקל בשביל השמאל האירופאי. יפה, כי השמאל האירופאי שולט באוניברסיטאות בעצם. הוא שולט, אני מניח, כמו בתקשורת אצלנו, גם רוב התקשורת האירופאית מזוהה עם השמאל. אז זה קשה לבוא ולהצמיד, אתה יודע, למוסלמים, בגלל שהם נתפסים כחלשים, את העניין של האנטישמיות. אז בשביל השמאל האירופאי, פגם שנקרא אנטישמיות, זה יכול להיות אך ורק פגם של גברים לבנים. כן. זה לא יכול להיות שאם אתה מדוכא לשעבר, אתה סובל מפגם כזה. זו התפיסה של השמאל האירופי. ולכן נאשים את המוסלמים והערבים באנטישמיות, זה לא יכול להיות. כי אתה אומר, אם הוא חלש, אם לתפיסתנו, האדוארד סטרוק... By definition הוא לא יכול להיות. אם הוא מהעולם השלישי, אז הוא חייב להיות צדיק. הוא צריך להיות ישר, הוא לא יכול להיות. בדיוק. אבל הם מה, הם לא מודעים לכך שהפרסום, המקום, המיינקאמפ, הספר כמובן מתואב של היטלר, המקום שבו הוא זוכה לעדנה, זה במדינות ערב. ברור. הפרוטוקולים של זקני ציון, ואנחנו שומעים גם את ההתנסחויות של אימאמים במסגדים היהודים. ברור, תיאוריות הקונספירציה נגד היהודים, היהודים ששולטים בעולם, בשוק ההון, איפה הן הכי פופולריות היום? בעולם הערבי. זאת אומרת, הזכרת את התרגומים לערבית של הפרוטוקול של זקני ציון וכו'. זה נכון. זאת אומרת, האנטישמיות המוסלמית היא קיימת. זאת עובדה, היא קיימת באירופה, וכפי שהזכרת מקודם, כל התקריות הקשות נגד היהודים בזמן האחרון בצרפת ובגרמניה נעשו על ידי הקריאות של אללהו אכבר ולא על ידי הימין הקיצוני. וזהו, ותראה, אפילו אצלנו זה קשה, כי גם אצלנו אנשי תקשורת ישראלים בדרך כלל אומרים, המזהים, אומרים, יש אנטי-ישראליות, זה לא אנטישמיות, ורוב המקרים האנטישמיים באים מהימין. אבל צריך לומר, דווקא הימין האירופאי, האנטישמי מסורתי, היום בדרך בכלל צריך לומר, נואב לא נואב, ותומך במדינת ישראל. תראה, חלקים גדולים ממנו. בוא צריך לדייק. בוא נגיד ככה, האנטישמיות הקלאסית של הימין האירופאי, של הימין הקיצוני, ששונא את היהודים, אז בעבר שנאו את היהודים, כי הם האשימו אותם שהם נטע זר בתוך מדינות הלאום האירופאיות. כן. זה היה אחד הטענות שלהם. היום, כשיש ליהודים בעצמם מדינת לאום משלהם, ושהשמאל האירופאי מנסה לפרק את הלגיטימיות של מדינת הלאום, אז פתאום הימין האירופאי מסתכל עלינו ורואה בנו דווקא חומה, דווקא כאשר אנחנו נמצאים בחזית של הלחימה נגד האסלאם הקיצוני. זה לא אומר, כמובן, שבתוך אותו ימין אירופאי אין עדיין... נכון, אבל השאלה, אתה יודע, וזה גם שאלה ושאלה פרקטית. אני מבין, ומבינים את ההיסטוריה ואת המטענים, אבל שאתה חוטף רצועת אור בפרצוף, אז כן משנה אם נותן לך אותה נאונה נאצי לשעבר, או נותן לך מוסלמי, כי אם, שוב, כי זה מה שהיה קשה לאירופה להודות. יש באסלאם האירופאי ממד אנטישמי אלים, יותר מאשר בימין היום. אז הוא קיים, עוד פעם הוא קיים, זה נכון כשאתה אומר מי שחוטף מכות היום זה בקריאות של אללהו אכבר בדרך כלל באירופה ולא על ידי נאונאצים. יחד עם זאת, אותן מפלגות פופוליסטיות רדיקליות באירופה, זה שיש להם אהדה מסוימת כלפי ישראל, באותה ישראל מדינת לאום גאה בעצמה שנלחמת באסלאם הקיצוני, זה נכון. יחד עם זאת, יש גם עדיין את האנטי-קפיטליזם של אותן מפלגות שרואים ביהודים איזושהי כת ששולט בשוק ההון וכו' וכו'. זאת אומרת, בואו לא נשכח שיש להם עדיין את השנאה הזאת כלפי היהודים, גם אם לצד זה יש להם ידה מסוימת כלפי ישראל. זה אוי לי מיצרי, אוי לי מיוצרי, אתה צריך לדעת להתנהל. אנחנו רואים שאירופה הולכת בכל מקום, מבחינה פוליטית גם, אולי צרפת היא היוצא מן הכלל שאינו מעיד על הכלל, היא חוזרת לסדר הישן, כלומר ימין מול שמאל, כיתוב יותר ויותר. והנה, ואנחנו רואים, ומה שאנחנו רואים שהנה, אנגלה מרקל, למה זה חשוב? כי פעם ראשונה היא שמה את האצבע הזה, היא אומרת, תשמעו,
אולי גם קצת להגן על הגרמנים, זה לא האנטישמיות שאנחנו הובלנו ברכבות, זה משהו חדש, זה לא מאיתנו. זו התחושה שלי היה כששמעתי אותם לדבר. אז בגרמניה בשבילם זה הלם תרבותי, משום שאנטישמיות כמובן בגרמניה זה טאבו, מסיבות ברורות. וכאשר היא אפשרה ליותר ממיליון פליטים מסוריה להיכנס לגרמניה, ושאותם פליטים התחילו לדבר בגנאי של היהודים ובשפה אנטישמית, אז זה הכניס את הגרמנים פשוט בהלם. פשוט בהלם, כי אסלאם זה אסור. יש הרבה מקרים ואנקדוטות של מוסלמים בגרמניה, של סורים, שחושבים שזה טוב לדבר נגד היהודים, שלהגיד אמירות אנטישמיות בגרמניה. זה דבר מקובל. זה הם קוראים לו אבו עלי, והתגובות של הגרמנים הן ממש קשות. אומרים, לא, לא אומרים את זה. אז יהיה מעניין לראות בעוד כמה שנים מה יקרה באמת עם הדור השני של אותו גל של מאגרים ושל פליטים בגרמניה, ואיך זה ישפיע על החברה הגרמנית. שאלה אחרונה, אני חייב על צרפת. כן. דובר על, ממש על תיאור אתני של יהודים, ואנחנו כאילו חלק מהשכונות, אני מתאר לעצמי שלא נעים להיות יהודי היום בסרסל, או בכל מיני, בפרברים הלא עשירים של פריז. לא הייתי מדבר על תיאור אתני, אבל יש בהחלט מהגירה פנימית של יהודים לשכונות, מחוץ לשכונות המעורבות עם האוכלוסיות הערביות. זה נכון בפריז, זה נכון בערים אחרות. יחד עם זאת, צריך לומר שבצרפת אין אנטישמיות מצד המדינה, להפך. ודאי לא ממקרון או מאנשים אחרים, המדינה ממש נלחמת באנטישמיות, אבל בשטח, יש בהחלט בעיה של אנטישמיות מוסלמית ושל הגירה פנימית של יהודים מחוץ לשכונות הנקראות בעייתיות. דוקטור עמנואל נבון, תודה רבה שבאת לאולפננו.